בנייך. בקומה השנייה גרה קוקיה, כל היום מהלכת, עושה ביקורים, כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה השלישית חלטולה כושית, נקייה מגונדרת על צווארה, יש לה סרט. בקומה הרביעית גרה סנאית, בשמחה ובנחת, אגוזים מפצחת. ובקומה החמישית גר מר עכבר, אך לפני שבוע הרס חפציו ונסע, איש אינו יודע לאן ומדוע. כתבו דיירי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת, וקבעו שלט בקיר, דירה להשכיר. והנה בשבילים, בדרכים, בכבישים, אל הבית באים דיירים חדשים. ראשונה באה נמלה לקומה החמישית, עולה, קורעת את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? נאים. הנאה המטבח בעינייך? נאה. הנאה המסדרון בעינייך? נאה. אם כן שבי איתנו הנמלה. לא אשב. למה? אומרת הנמלה, השכנים אינם טובים בעיניי. איך אגור אני, הנמלה, בבית אחד עם תרנגולת אצלה? כל היום על משכבה מתהפכת, מרוב שומן קשה לה ללכת. נעלבה התרנגולת והנמלה הלכה לה. הלכה הנמלה, באה הארנבת, חיש מהר עולה לקומה האחרונה, קורעת את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? נאים. הנאה המטבח בעינייך? נאה. הנאה המסדרון בעינייך? נאה. אם כן שבי איתנו הארנבת. לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב פה? הם ל20 ארנבות עם קוקייה מפקירה הבנים. כל בניה גדלו בכלים זרים, כולם עזובים, כולם מופקרים. מה לקחים נדעו מהם ילדיי? נעלבה הקוקייה והארנבת הלכה. הלכה הארנבת, בא החזיר, קרא את השלט, דירה להשכיר, ואחרי שקרא את השלט, התגלגל ועלה ופתח את הדלת. הוא מביט בעיניו הקטנטנות בכתלים, בתקרה ובחלונות. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנאים החדרים בעיניך? נאים. הנאה המטבח בעיניך? נאה המטבח, אף פי איננו מלוכלך. הנאה המסדרון בעיניך? נאה. אם כן שב איתנו. לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב אני, חזיר לבן בין לבנים מימי בראשית, בכפיפה אחת עם חתולה כושית? לא נאה לי ולא יאה לי. קראו השכנים. לך לך חזיר, גם לנו לא נאה ולא יאה. Мамочка, я последнее слово не очень слышала. לא נאה ולא? לא נאה ולא יאה. הלך לו החזיר, בא זמיר. שר זמיר בכל רינה, עולה הזמיר לקומה האחרונה, קורא את השלט, פותח הדלת, מסתכל בדירה, בתלים, בתקרה. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנאים החדרים בעיניך? נאים. הנאה המטבח בעיניך? נאה. אם כן שב איתנו. לא אשב. השכנים אינם טובים בעיניי, כי איך אשב בשלווה ובנחת, וסנאית כל היום אגוזים מפצחת, עולה כל פיצוחם עד לב השמיים, איום ונורא, מחריש אותי, ואוזניי רגילות לקולות אחרים, רק לשירים ולמזמרים. נעלבה הסנאית והזמיר הלך לו. הלך זמיר, באה יונה. חיש קל עלתה לקומה האחרונה, קורא השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים אליה כל שכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? החדרים צרים. הנאה המטבח בעינייך? נאה המטבח, אך איננו מרווח. נאה המסדרון בעינייך? מרובע בו הצל, המסדרון אפל. ובכן לא תשבי איתנו. אשב ואשב בחפץ לב, כי השכנים טובים בעיניי, התרנגולת טובת קרבולת, הקוקייה יפיפייה, החתולה כל כך נקייה, והסנאית בעלת אגוזים יודעת לחיות חיים מלאים. רואה אני כי נוכל לחיות ביחד בחברה טובה, בשלום ובשלווה. שכרה יונה את הדירה, יום יומה היא בחזרה. כך בעמק יפה בין כרמים ושדות עומד מגדל בין 5 קומות, ובמגדל גרים עד היום שכנים טובים, חיי שלום. גמרתי. בראבו.